לקחו לנו את חופש הפעולה, לקחו לנו את הדמוקרטיה, זה כאילו נהיה דיקטטורה. כן. אם לא תתחסן, תתנהג איתם ביד קשה, אתה תקבל שקט. כן. כסף. הרבה כסף. מה שמניע היום את העולם באמת. כאילו, אתה יודע, מלחמות, מי מרוויח במלחמות? אם היה ראש ממשלה משוגע זה להפיל טיל, אבל יש לזה השלכות אחרי זה, מה אתה חושב? הפגנות, שמאל, ימין, רפורמה, לא רפורמה, הם אומרים שזה עודד אותם. לא זהירות, לא רוצים, הבנת? רוצים אחר כך. אני אסביר לך למה. זה האמירה לפחות. בדיוק. קודם כל חייב להיכנס שם, אין ברירה. נכון. אבל רוצים לנקות פה קודם. עכשיו, הם לא נותנים לנקות, זה המטרה שלהם, שלא יהיה פה ניקיון. אתה מאמין שנוכל לסדר עם השכנים? שאלה קשה. אני יכול לתת? לפחות עכשיו הם יודעים שאנחנו מגיבים חזק. לא, תמיד ידעו שאנחנו מגיבים חזק. גם ככה, שנים, מה קרה לך? הפרשנות שלי הפוכה, אני חושב שהם דווקא עכשיו, הם מגיבים יותר חזק, הם הבינו שאנחנו איפשהו תופסים אותנו. אין לנו את הפריבילגיה. הם מגיבים יותר חזק? בטח. איך אתה רואה שהם מגיבים? שים לב, אז חמאס מ-2007 בערך הוקם. מ-2007, תראה לאיזה עוצמות הגיע ארגון קטנטן. אנחנו מדברים על 20,000, 40,000 חייל. אנחנו א' עזרנו לו, ב' עזוב את העזרה שלנו. אוקיי. יש את העזרה שלנו, לא רק אנחנו, גם העולם עזר. ברור, העזרה שלנו, יש את העזרה של הקטרים, 5 מיליון, 10 מיליון, 15 מיליון מזוודות, מזומנים, במונית, כל תקופה. שאנחנו מעבירים אותם כל פעם. שזה בעצם משמש אותם למנהרות. תראה, כאילו בוא, נדבר אמיתי, 15 מיליון דולר, אתה נותן למקום הקטן הזה שנקרא עזה. מה הוא הופך להיות? הוא היה יכול להיות. לא, מה הוא הופך להיות? עזוב, הוא יכל, הוא עדיין יכול. הוא עדיין יכול. אוקיי? הוא היה יכול להיות סינגפור. בוא ניקח 15 מיליון דולר ונשקיע בעזה עכשיו, בהכל, תשתיות, בנייה, הכל. אם אתה לא בפנים ודואג לזה, הוא הופך למה שזה היה עד עכשיו. מלחמת טרור, עדיין. נכון. זאת אומרת, שלום לא יהיה איתם. זה הכוונה שלי. נכון, אבל זה יותר גרוע מזה. אני אגיד לך גם למה, כי הם באמת עשו חינוך של שנאת יהודים שהוא, אתה יודע, אתה תופס עכשיו ילד עזתי, ב-99% אתה נופל על הילד הנכון ששונא אותך. אני מבין את הילד הזה, אבל... ככה חונכו... אני מבין את הילד הזה. איפשהו כן. לא איפשהו, אתה חייב להבין את הילד הזה. הילד הזה בסוף היום נולד כילד. תינוק. נכון. שהוא לומד. שאלה מה מלמדים אותו. אוקיי? לאיזה עולם הוא נולד. תלוי, אתה יודע, יש ילדים שבאים, ילדים, איך אומרים? משפט, ילדים חרא מבית טוב, ילדים טובים מבית חרא. כשאתה אומר לך להבין את הילד, למה אתה מתכוון? הכוונה שלי שאתה לא יכול לבוא עכשיו על כל הילדים האלה ועל הדור הזה שגדל לזה, וזה כבר, לבוא אליהם בסוג של תלונה. כאילו, אין להם סוג של בחירה. אלה שבחרו, תשים לב, אלה שבחרו, הם בחול. נכון, אני לא בא בסוג של תלונה, אבל אני אומר, אתה יודע, כשאני רוצה לבוא ולעשות שלום, או איזשהו הסדר, לא נקרא לזה שלום אפילו, אין לך עם מי לדבר, וגם לדור הבא אין לך עם מי לדבר, כי הם חונכו כבר בכזאת שנאה אליך, שאתה כאילו, אתה מבין, אתה באיזשהו לא כזה, כי... שתבין, אני בטוח, זה לא שאני חושב, אני בטוח ב1,000,000%, שאם נגיד לצורך העניין, זה לא דברים שאני חושב שהם אפשריים, או דברים שירצו לקחת אותם בחשבון, כן, אבל אם האזור הזה מסופח, זה ארצות הברית, ישראל, קטר וכל מה שצריך, מנקים טרור, אני לא מהנחמדים, צריך לחסל את החמאס עד הסוף. עד הסוף, עד האחרון. ומי שתומך בהם, גם הם. אלה שבאו וסתם לקחו דברים אפילו בגדר, גם הם. כל מי שהיה מעורב, לנטרל. קח את הדור הקיים, קח את האנשים האלה, הזקנים, הילדים, הזה. תנסה להנחיל משהו אחר. לא נכנס יותר טרור. למה? כי זה לא חמאס. הם עולים ועולים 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 ומשתגעים. למה? זה לא חיזבאללה. זה איראן, אחי. הבנת את התמונה עכשיו שזה איראן, שזה חיזבאללה וחות'ים וזה. אם אתה מזכיר את איראן, אז נעף יותר גדול. למה זה עכשיו קרה? חוץ מישראל עזה, גם ארצות הברית בנקודה מאוד חלשה שלה בהיסטוריה. זה מלחמת דת, בסוף היום, שים לב. זה אסלאם. אבל למה איראן בחרה את הזמן הזה? כי גם ארצות הברית בנקודה מאוד מאוד חלשה עכשיו. נכון. התחיל איזשהו טרור בעולם. יש את מלחמת אוקראינה-רוסיה, שרוסיה בעצם מהצד השני, של סין ואיראן וכל המשתמע, ויש את הצד הזה של ארצות הברית, אירופה, ולא רוצים לתת לאיכום להם להתחמש, נשק גרעיני. יש פה מעבר למה שאנחנו יודעים. יש פה אינטרס פוליטי. וכלכלי. בדיוק באתי להגיד לך, יש פה אינטרס הכי גדול הוא כלכלי. ארצות הברית רוצה להישאר במזרח התיכון מסיבה אחת. א', ביטחונית,
אוקיי? נכון, יש לה- שלא יתחמשו עליה פה, שיש לה פה את ישראל. אוקיי, התחלתם עם ויש לה- ישראל, ויש לה נקודה שהיא קרובה לתקוף את רוסיה במידה והיא צריכה. בדיוק, יש לה, שים לב, יש לה בסיסים כמעט, יש לה בסיס בירדן. נכון. יש לה בסיס כאן, בסיס שם. זאת אומרת, היא חייבת לשמור על עצמה מפה, תמיד משקפת לסכנה, כמו לנו. וכסף, הרבה כסף. מה שמניע היום את העולם באמת. כאילו, אתה יודע, מלחמות, מי מרוויח במלחמות? במלחמות, ספקי נשק, פוליטיקאים, וכן, בערך. נפט, סולר, נכון. זה, הכל. נכון, זה יורד, כן? יש צניחה מניות, יש צניחה כאן, אבל בתכלס הרווחים, אנשים שם גוזרים קופונים והכל כלכלי. נכון, אבל יש הבדל בין כוח לכסף. אתה יודע, כשיש מלחמה הם צוברים כוח. הכוח הזה אחרי זה יבוא להתבטא בשליטה בכסף. אם אני אשאל אותך מה האינטרס של הלחימה הזאת, שאני לא קורא לה מלחמה, הלחימה הזאת עכשיו, מה האינטרס שלה? מה המטרה הסופית בתכלס בשורה התחתונה? כי אני רואה פילוגים בתוך הקבינט ובתוך, אם זה שר ביטחון ואם זה ראש ממשלה ואם זה, לא יודע, משנה לראש ממשלה, זה היינו. אתה שם לב מה קורה? אוקיי, תמשיך. הכל מסריח, הכל פוליטיקה, כולם, זאת אומרת, ראש הממשלה מחליט א', אלה מחליטים ב', אתה מבין, כאילו, כל העניין החטופים, שזה פתאום נהיה לך איזה קואליציה של כל הארגון של החטופים, עם כל הכבוד, הוא במלחמה. אתה חושב שההנהגה שלנו עכשיו נקייה מפוליטיקה? היא רק פוליטיקה, זה הבעיה. היא רק פוליטיקה. אם היא הייתה נקייה מפוליטיקה, היינו מסיימים את המשימה הזאת בתוך חודש. בתוך חודש שלם. אני לא חושב שזה בתוך חודש, כי באמת מנסים לעשות כמה שפחות, אני לא יודע אם זה בשבילנו, ידיים בשביל העולם, גבולות. אבל מנסים כמה שפחות שיהיה פגיעה. לא רוצים לפגוע באזרחים, מפנים, אבל ממשיכים לעשות את העבודה. נכון, אבל עבודה כזאת כירורגית אתה לא יכול לעשות בחודש. אם היית רוצה להעלים אותם, היית מוריד על טיל וגם סגר. לא, זה לא. אתה מבין, אבל זה לא הכיוון. אם היה ראש ממשלה משוגע זה להפיל טיל, אבל יש לזה השלכות אחרי זה, מה אתה חושב? נכון, אבל גם, אתה יודע, זה מנקודה של, אני שמח שלא אני צריך לעשות את הבחירות האלה, אבל אתה יודע, לפעמים אתה אומר, אוקיי, אני מטפל כל פעם קצת, כל פעם קצת, כל פעם קצת, אבל לאורך שנים, בסוף עשית יותר נזק מאשר אם היית פותר את זה בפעם אחת, שכולם היו כועסים עליך, והיה לך סנקציות והיה לך זה, אבל פתרת את הבעיה, ולאורך שנים עכשיו. אני בדעה שלך. אתה מבין? ואני שמח שלא היה לי זה שצריך. אני בדעה שלך, וזו גם הייתה בחירה שלי, אם הייתי בראש, מי שהיה אמור להנהיג את העניין הזה, אני חושב שגם אני הייתי מציע את ההצעה הזאת, והולך על ההצעה הזאת בכל הכוח. למה? כי בסוף היום אתה מסתכל, אתה רואה אותי אני בתור אבא, אוקיי? יש לי את המסגרת המשפחתית שלי, בתוך הבית שלי והילדים שלי. אי אפשר לבוא לתוך החצר שלי, להרביץ להם ולברוח. ילדים גדולים. זאת אומרת, אני אגיב לזה בסוף. ואני אגיב לזה בעוד אני חושב שתגיב לזה כבר מההתחלה, זה ההבדל. מההתחלה אני אגיב לזה. ההפלגה הזאת שנקראת. לא, אני אנסה להבין מה קרה פה, אולי טעות עם מה עשו, מה זה, אבל אם זה היה סתם, לא יודע, יכול להיות, בדיוק, אני לא אגיב לזה, אבל בפעם השנייה בן אדם נכנס, וכבר יש לנו, לא פעם שנייה איתם, יש לנו הרבה פעמים איתם, אבל המקרה האחרון זה היה כאילו, מה? קיצוני. זה היה... אבל אני אגיד לך גם עוד משהו. מעבר לכל המקרה עצמו, הכניסו אותנו, לא יודע אם זה הממשלה שלנו, או שבאמת הם הצליחו להסוות את זה מספיק, אבל אנחנו אחרי כל מבצע, הורדנו 90% מהחמאס, הורדנו 90% מהיכולת שלה, הורדנו 70%. א', מאיפה אתם מביאים את המספרים האלה? פוליטיקה זה. ב', אתה יודע, כאילו כל פעם כזאת, אתה רואה את זה שם, אני המחייך. זה פוליטיקה שקרית אבל. זה פוליטיקה שקרית. זה משקרים לעם. אתה חושב שהם ידעו ושיקרו לנו, או שהם... מה, אתה רוצה את דעתי? נו. אתה פה בשביל דעתך. אני קמתי ביום שישי לצורך העניין, ב6 לאוקטובר. סבבה, רגיל, שישי רגיל, בקניות, והשלמות, ובישולים, וסבבה. והלכנו לישון, וקמתי לצלילי אזעקה. ביום שישי? ביום שבת. הלכתי לישון, אמרתי, סבבה, שבת נחמדה. שישי, כאילו ערב שישי נחמד מאוד, הלכנו לישון, אני והאישה והכל בסדר, והילדים, וקמנו ביום שבת. לצלילי אזעקה בבוקר. כמו רוב האזור, גם אני, כן. כמו רוב המדינה. כן. אי ודאות מטורף, טלפונים נפתחים בשבת, כולם בחוץ. כולם. ואתה היית אצלי, ראית את האזור שלי, וכולם בחוץ. וכל שנייה אתה רואה סרטונים, וכל שנייה אתה רואה שומע דברים. אתה חושב שאתה נטפליקס, סרט, אמא, תראה, מה שקרה שם, הוא לא הגיוני. תהיה חקירה בסוף. אני לא מאמין בחקירה הזאת שהולכים לעשות, ואני יודע שתהיה ועדת חקירה. אבל שכרגע זה טיוח עדיין. ימשיכו לטייח את זה, אני בטוח, אף אחד לא יצא. אבל יש פה עניין של מחירה, מכרו את תושבי הדרום. אנשים אמרו משפטים, אוקיי?
שהם כאילו ניבאו עתיד וזה דברים שקרו. אני לא יודע אם מותר לי לנקוף בשמות פה. של אנשים... תעשה את החשבונות שלך. אני עושה משנה זהירות, ויש אנשים שאמרו שיקראו לי להיות ראש ממשלה, שגופות של יהודים יצופו בירקון. בירקון זה תל אביב. זאת אומרת, היה פה למישהו איזושהי הכוונה, צאנו קיצורי, אתה מבין? סוג של מחירה. רואה יורה, לא עובד. מצלמות, לא עובדות. במשך שנה הם מתאמנים. על קו הגדר, כל היום יותר מדי קרובים, המון מוזרים, תצפיתנים. תנועה של התרגיל הזה עם אותם רכבים. יום לפני ממתינים הרכבים בשורות לפני הכניסה. טילים עפים באוויר, רחפנים, כניסה רגלית, אופניים בחולות של עזה. אתה פה, אנחנו באשקלון. אופניים, פשיטות, רציחות, שריפות, אונס, חטיפות, עם אופניים מסיעים גופה לעזה. איפה צה"ל? בוא תעני לי איפה צה"ל, בלי לספר לי סיפורים עכשיו עד שזה ועד שזה. איפה התגובה המיידית של צה"ל? עשינו צבא. אז יש לי תיאוריה על זה. האמת היא חלקית שלי, אני שמעתי אותה ממישהו שהוא די מבין. אוקיי. יש פה כמה חלקים. הראשון זה שטקטית לשים סמכות יותר מדי על הגדר. אוקיי, זה חלק ראשון. על הגדר, על הרוע יורה, על כל מה שנמצא, כל האמצעים שיש שם. והקו הבא אחרי זה, זה לא היה חיילים, אלא יישובים. לא. מה לא? מה פתאום? מהגדר היה לך יישובים, יישובים שיושבים... קודם כל יש לך מספר גדרות. זה לא גדר אחת שהיא... זה, חתכת... אבל ברגע שהם אמרו את הגדרות, לא יצא בעיה. הם פיצצו את הגדר חומה, את החומה הזאת. נכון, אבל אמרו את הגדר, יצאו מהגדר. אבל הם ירו בחיילים, הם ירו בחיילים, הם רצחו חיילים, 13 בגולני. לא בכמות כזאת. לא כמות, אבל נרצחו באותו זמן, מעל 14-15 חיילים. לא רוצה לצאת, אתה יודע, כאילו, חסר הבנה. אני רק, למיטב הבנתי, אני יודע שפלוגה שלמה, גדוד שלם, סליחה, של לוחמים של גולני. אחד מהם, אחד מהנרצחים, בחור אתיופי, הוא בן דוד של חבר טוב שלי. כמה שנים הם לא היו על הגדר, הם היו אחרי זה. תצפיתניות נחטפו. תצפיתניות היו על הגדר, נכון, זה משהו אחר. גם החיילים היו. לא, אבל... אלה החיילים שתפעלו את הגדר. אתה ראית את הכתבה? אני מדבר על גדוד ששומר משמר גבול, כן? ראית את הכתבה של הבחור האתיופי שעשו עליו? לא, מה? המפקד. 13 בגולני? נו. שהוא הוציא את החיילים שלו משם? תספר. יש את זה, תראה את זה סרטון, זה סרטון, סדרה, תוכנית, סליחה, נראה לי עובדה, עם אילנה דיין. אוקיי. היא עשתה עליו וטענו. גולנצ'יק, כאילו שהוא הצליח להוציא מאותו 7 באוקטובר את החיילים שלו. ממה שהיה, שהוא אמר זהו, כולם מתים. ככה ראינו, כאילו, זאת אומרת, הייתה תגובה של צה"ל, לא היה גיבוי, לא הייתה חוץ אמירה. לא הגעתי לזה, התיאוריה שלו אומרת שלא הבינו את הגודל של הדבר הזה, ואז הכניסו יחידות כמו קומנדו וכמו צנחנים וכמו שהם כירורגים, וברגע שהם בפנים, אתה לא יכול להכניס גדוד כי אז יהיה לך דוצים. שנייה, בוא נגיד לך משהו. הם אומרים שהם לא ידעו את סדר גודל האירוע. בסדר גמור, מקובל עלינו. אני חושב שאנחנו המדינה הכי טכנולוגית בעולם. לא חושב שאני טועה. זאת אומרת, טכנולוגית, אנחנו פיקס. להרים רחפן, אוקיי? באותו רגע שקורה ויש דיווחים, להרים רחפן ולראות מה קורה ולהבין את הסדר גודל, היה הכי פשוט שבעולם. אז למה לא עשו את זה? כי אני שוב אמרתי לך, היה למישהו אינטרס, אוקיי? שזה יקרה. אוקיי. מה האינטרס? דיברנו על זה קודם. כסף, כוח, שליטה. אז היה מישהו ביוטיוב שדיבר דווקא אמריקאי. הוא אמר, כן? אני לא חושב שמישהו יארגן את הדבר הזה, אבל הוא אמר, אוי, זה קרה, בוא נחזיק את הסוסים רגע. נתן לזה יד. זה הכוונה שלי, אני אף פעם לא אמרתי לך, תשמע, ישבו עכשיו עם יומן וכתבו, עושים ככה. הרי תפסו אצל אתה יכול לקרוא להם לוחמים, אצל הנוכלים, אצל נאצים, בסדר? מצאו אצלם פתקים עם תדרוך, עם מה המשימה, מה עושים. הם אמרו בחקירות מה אמרו להם לעשות.
באיזה סדר גודל. מקומות, כמויות... הכל, פשוט הם היו מאורגנים, הרי מבפנים מי שמסר את המידע, אתה יודע, כאילו אני לא יודע כמה היית בקיא ועקבת אחרי זה, אבל עקבתי ממש חזק אחרי סיפורים, אחרי דברים. היה שם זוג, לצורך העניין, אני הולך לשיעורי תורה וכאלה, אתה מבין? אני כאילו גם בדת מאוד. ודובר שם על איזה זוג שהם חזרו בתשובה, והם היו מארחים תמיד אצלם, פה, לא יודע איך זה נקרא, איזה אחד... זיקים? לא, אחד המקומות שפה באזור גם כן, שנפגע מאוד. והם החליטו באותו שבת, זה היה של שמחת תורה, להתארח אצל משפחה אחרת. הם נסעו. סליחה, לא, הם אירחו משפחה. עכשיו, אותו בן אדם שנתן את המידע ואת האינפורמציה, הרי זה עובד שעבד שמה, ומשפחה הוא מכיר, ואמר להם, פה יש ככה וככה, פה יש ככה וככה, ופה אמר להם בבית הזה אל תיכנסו, כי המשפחה הזאת כל שבת, הם שומרים שבת, אז הם לא בבית אף פעם. באותו שבת דווקא הם אירחו, ובאותו שבת הם ישנו בחדר, ובאותו שבת עברו לאדם, וכלום ושום דבר. ואני, כאילו, לא פגעו בהם, לא נגעו בהם, לא נכנסו לאותו בית. אז זה דובר בשיעור תורה על שמירת שבת. בואו נלך לצד שני עכשיו, עזוב אותנו רגע מהדת, זה שהוא נתן אינפורמציה, הוא אמר שלא יתאמצו, שיכנסו, כי זה... אבל אתה קולט כאילו זה ברמה שזה מתוכנן כבר הרבה זמן. המודיעין הישראלי יכול להביא לך את סינואר עכשיו הרגע, אתה יודע את זה, נכון? שנינו יודעים את זה. אם הם רוצים את סינואר, השנייה הם מביאים אותו. כן, אתה חושב שהם יודעים איפה הוא? בוודאי, נו. מה, לא ראינו מבצעים, לא ראינו הצלחות? כן, אבל אתה יודע, זה עולם מסובך. תלוי מה, כמה... הצלחות זה לא אומר שישר יודעים. תלוי כמה הם רואים את זה, אתה יודע, כמה הדחיפות. הנה, יש לנו את הבחור האתיופי שלנו, שוב, אני חוזר לאתיופים, מצטער שזה מה שמעניין אותי, שזה קופץ, זה נושא. אז אני בא ואומר הכי פשוט. אברה מנגיסטו מאשקלון פה, כבר 9 שנים בשבי החמאס. חוץ מאתיופים שעושים הפגנות באיילון, מי מדבר על זה? כן, זה נכון, זה שנים כבר. אתה זוכר את התוכנית של, אופירה וברקוביץ'? הדר גולדין ועוד באחרי השם של השני, בתמונה, איפה אברה? הוא גם בשבי. אתה מבין, יש איזה סוג של... עשו איזה הפרדה גם כי הוא אזרח, אבל שהיא לא מתאימה. לדעתי היא לא מתאימה, אבל עשו את ההפרדה. היה להם תירוץ לעשות את ההפרדה. מה זה משנה? ועשו אותה. יש תקדימים, על גלעד שליט הוצאת את סינואר. שתראה מה עשה לך באוקטובר. אז אתה מדבר איתי על מה זה משנה? זה אזרח מדינת ישראל. זה היינו הך. דניאל ג'אבר עושה צבא. אחים שלו, הילדים שלו. לא אמרתי שאני מסכים עם זה, אמרתי גם כן. שזה מה שהם עשו. כאילו לא אמרתי עליך באופן אישי, אני מדבר על ההסתכלויות, על הדברים מסביב, אתה מבין שזה כאילו, יש איזושהי הנחה שעושים לצד השני, שזה כאילו בסדר ומשאים ומתנים וכאלה דברים, שזה לא, אחי, זה לא. נכון. זה לא עובד ככה. הוא עשה רעש הילד הזה, תן לו סתירה, תעלף אותו, אתה מבין שהוא לא ידע, הוא יתעורר, הוא לא מבין מאיפה הוא נחת, למה? מי הם? היו מצבים הזויים שחמאס, בגלל דברים של פוליטיקה פנימית שלנו, החליט שהוא מתערב ויורה עלינו כתגובה ל... אתה יודע שהיה טוב להם, הם אומרים שהפוליטיקה הפנימית שהייתה בינינו, המחאות, ההפגנות, שמאל, ימין, רפורמה, לא רפורמה, הם אומרים שזה עודד אותם. הם ראו אותנו מתפרקים. מה הפחד שלהם? שאנחנו אגרוף. שאנחנו מתפצלים, בצד שני מעודד אותם. אתה יודע, יש דברים שאני כן חשוף אליהם, ואני לא מאמין. זה אנשים מהשמאל, לצורך העניין, וזה לא אכפת לי שמאל ימין, אל תכניס אותי לפוליטיקה הזאת, אני רק אומר, אנשים מהשמאל, מרץ וכאלה, שמגיעים ותומכים בהם שם. זה משפחות שנרצחו, זה משפחות שהיו הולכים לגדר ומוציאים אותם לבתי חולים, נכון. ומסייעים להם ונותנים להם ועוזרים להם. אחי, נכון. אתה מבין את הכוונה שלי? שים לב כמה אנחנו טובים, אבל אנחנו ממשיכים להיות טובים. זה להמשיך להיות טובים. פוטין מה? מה פוטין? מה עשה לאוקראינה? עדיין לא שם. מה הוא עשה להם בפתיחה שלו? מה הוא עשה? חרבו דרבו, כמו בשיר. מה שבא ליד, אתה מבין? לא רואה. ארצות הברית איך היא הגיבה לאפגניסטן ולכל אלה? גם נכנסה להם. בעוצמות. אבל... מחיקה סופית. דאעש התעורר, הרים את הראש, מה הם עשו? אין יותר דאעש. נכון, אבל זה לא פייר שאתה משווה אותנו לרוסיה. אני אומר שאנחנו שק חבטות, אנחנו לגמרי שק חבטות של העולם. נכון. אוקיי? זהו. העולם משתמש בנו. ארצות הברית, שהיא רואה שיש איראן נשק גרעיני משהו, מה היא אומרת לישראל? פתחו רגע עם חמאס. למה? פתחו שמה, איך קוראים לה חיזבאללה, תנסה להגן עליהם, ואז אנחנו נדע לתקוף כאן. אתה מבין? יש פה אסטרטגיות, משחקים, אסטרטגיות שאנחנו לא... אני אגיד לך יותר מזה, אנחנו גם סוג של קולומביה אמריקאית תכלס. אנחנו אמריקאים, יש להם 52 מדינות.
באורגינל 51 כוכבים, 52 זה אנחנו. כן, בובה על חוט. נכון. זהו. הם שולטים בנו, אתה יודע, לא רשמית, אבל כלכלית הם שולטים בנו. לא רשמית כתוב לך, אנחנו שולטים בכם, אבל עובדתית אנחנו יודעים שהם שולטים בנו, והנה הם רוצים לעשות הסכם חד צדדי, שזה בכלל עם קטר, ישראל וביבי לא רוצה לשלוח, אני קצת עוקב, קצת, לא הרבה, באמת קצת, מהמעט שאני יודע. זה שהם רוצים להציע מדינה פלסטינאית עצמאית, שבירתה תהיה ירושלים. מקובל עליך אחרי 7 באוקטובר? שסינואר יהיה ראש ממשלת זה? יש דברים, אתה מבין למה ביבי עושה כאילו על המלחמה שלו? וצד שני מטפטפים ככה. אתה מבין, אני לא אוהב את הפוליטיקה. בתכלס, אם אתה מסתכל על העם שלך, ועל הזכות קיום שלך, ושלא תהיה פה באמת שואה שנייה, כי הייתה שנייה, שלא תהיה שלישית, אז אנחנו צריכים להגיד לא פה עוצמה. הייתה שואה שנייה, כי אנחנו הגבנו איפשהו. כן, אבל זה שואה, מה ש... זה כן, היה ניסיון. ואני לא יודע, כאילו, אתה יודע, בשואה היה יותר נחמד נראה לי. כן? בטח. מה זאת אומרת? לשרוף תינוק בתנור. אז זה גם השואה. שנייה, בזמן שאבא ירוי וחי, אני בטוח שגם שם. אמא נאנסת, אוקיי? והתינוק ניצלה. האמא נרצחת אחרי האונס של 4, הם יושבים לאכול, האבא עוד שם, בסוף שהם יוצאים הם יורים בו, שזה כאילו המוות שלו. מה היה בשואה? הכניסו אותם תאי גזים. כן, אבל זה הסיפורים הגדולים שאתה מכיר. אני בטוח שסיפורים כאלה... אבל ברמה הזאת, תשמע... אני די בטוח. אז זה לא... אתה יודע, אני לא נשען על שום דבר. אני אומר, אני ראיתי שאנשים, כאילו בוא נגיד אפילו את המינימום 40 דקות האלה שהקרינו, כאילו שמעתי וראיתי אנשים, ראיתי אני בעצמי סרטונים שהזדעזעתי, אז אמרתי, אז עזוב. אם אני רוצה לשרוט את הנפש שלי, אני אראה את הדברים האלה. אם לא, לא כדאי. היו דברים מזעזעים שהם עשו. לא שמעתי שזה היה בשואה. לא שמעתי. תשמע, כשאנשים, עזוב שהם חיות אדם, בסדר? אבל כשאנחנו מדברים על בני אדם בכלל, במלחמה קורים דברים שהם, לא שאני מצדיק אותם, כן? אבל אני אומר, בטבע האנושי, קורים דברים כאלה, לצער. זאת לא מלחמה. עכשיו זה מלחמה. עכשיו. כן. עכשיו שיכנסו, הם מחיר המלחמה, כי גם אנחנו קודשים אותם, נכון? נכון. באו, עשו מעשים מטורפים. מה עשו? מעשים מטורפים. באו על סמים לבנונים. נכון. ובסרטי אימה הכי גדולים שיש, לא ראיתי את הדברים האלה. באמת, אני מדבר איתך אמיתי, זה לא הגיוני. לא מזמן אמרו לי, השבוע זה היה, שפתחו לבן אדם את הבטן, ופשוט אכלו לו את הלב, אכלו לו את הלב, ורואים את זה בסרטון, מהקסדאות של האלה. זה נשמע לך הגיוני, נתפס לך? כשהם על סמים, כן. לא נתפס לי. כשזה על סמים, כן. תשמע, היו דברים... בחיים שלי לא עשיתי סמים. לא יודע מה התגובה של סמים. אז אני אומר לך שלא נתפס לי במוח האנושי, שזה יכול לקרות שבן אדם פותחים לו את הגוף, מוציאים לב ואוכלים. מה קורה פה? אני דווקא מסתכל על זה מכיוון אחר. אני לא חושב שבאסלאם זה מותר לעשות דבר כזה. כל מה הם עשו שם, לא מייצג את האסלאם אפילו במיליגרם. אונס? מוסלמים. סמים? מוסלמים. נכון, זה גם בעיה. אלכוהול? מוסלמים. אלכוהול הם עשו? רצח נשים וילדים וזקנים? מוסלמים. מוחמד אמר את הדבר הזה? מוחמד הוא היה בן אדם לא הכי זה. אז בוא תקשיב. יש את מה שהוא אמר במרכאות, יש את מה שהוא עשה. אז בוא תקשיב יקירי, זה שהוא אמר, זה שהוא עשה, זה לא משנה. תשאל אותם, האסלאם לא אומר להם לעשות את הדברים האלה. נכון. זה איסור מוחלט ולא עשה מוחמד את הדברים האלה. לפחות לפי מה שקראתי, הבנתי ויודע. זה דת שהמציאו אותה, דת חדשה, וזה בדיוק הדת של דאעש, שרצחו וערפו ראשים וזה, של ילדים, נשים וזה, שלא האמינו בדת שלהם. מוסלמים שלא האמינו בדרך הזאת של האסלאם שלהם. יש לך את איראן. כולם ראולים, כולם זה, יש להם חוקים שם, לאט לאט מתחיל להשתחרר ומתחיל להיות קצת, אוקיי? העולם מתחיל לראות, הם מתחילים לברוח, הם מתחילים להגיב, הם מתחילים לדבר על האזרחים. איראן של שנות ה-50 הייתה נראית אחרת לגמרי. עזוב שנות ה-50 שלפני עשור, אחורה. פחות נתנו היום האינטרנט... אגב, העם האיראני הוא לא תומך ברובו. לא. עקבתי אחרי... במשחקי כדורגל היה בדיוק. שהקהל בכלל נגד. נכון. איך הוא אמר לי את זה? איך הוא אמר את זה? איך קוראים לו? הוא מומחה לענייני המזרח התיכון. והוא אמר שבאיראן 30%
ככה וזה ככה, זה אולי 10%, 15% שהם, כאילו, אתה יודע, עם שנאה ובדיוק כמו הממשלה. כל השאר נגד. רוצים חיים. להיות מלומדים, בלי התחפושות האלה יותר, להיות בעולם הליברלי, המתקדם, רוצים כולם להיות שם. הם בעולם של הטליבן של פעם, אתה מבין? של לחיות במנהרות. אז הם, לא, כאילו הממשלה אני אומר. הממשלה כן, נכון. והם מנסים לכפות עליהם את זה עדיין, אתה מבין? לא נותנים להם להתקדם, להתפתח. אינטרנטים סגורים שם, כאילו אין להם אינטרנט, אתה מבין? תחשוב שאתה יושב במדינה... כן, כמו בסין עם כל מיני... כן, אבל תחשוב שאין לך את הפריבילגיה לשבת עכשיו בתור איראני, לעשות עכשיו פודקאסט שאתה יכול להעיף אותו אתה מבין? אני חושב שאתה יכול, אבל בתנאי שאתה אומר את מה שצריך להגיד. תלוי אם אתה איש, כאילו מאוד זה, אבל אין להם את הפריבילגיה שיש לך, כאילו, הכל שם בשקט. אני לא יכול אבל לדבר חופשי כמו שדיברתי הרגע. מה, אני יכול להגיד באיראן זה היה הממשלה? מישהו עשה שם, תכננו ועשו? לא. מחר בבוקר יורים בך, כן. אז תשמע, אתה חי בדיקטטורה. והם מביאים את הדיקטטורה שלהם, ומנסים להעמיס את זה על כל מזרח התיכון. ובסוף, קודם כל על המזרח התיכון, ובסוף יפרקו את אירופה, הם גם ככה שולטים באירופה. בוא, תקשיב, הם שולטים באירופה ביד רמה. בלגיה, בספרד, בצרפת, לא משנה איפה אתה דורך, אסלאם. אתה בתור יהודי, ואתה מפחד לדבר בעברית. אתה מבין אותי? זה כבר הפך להיות ככה שהם תמוהים, חיים, גדלו, התחנכו, התערבבו. סבבה. אבל הקיצוניות... הם ניצלו את החוקים החופשיים של לא כולם כאלה, לא כולם כאלה. אם תוציא את כל הרעל, הכל בסדר, אתה מבין? ותיקח לצורך העניין, תשמע, אנחנו יכולים לדבר חופשי, כן? אבל אתה מדבר איתי על אסלאם. יש בחורה שהיא שחקנית פורנו שקוראים לה מאיה קליפה, אוקיי? מוכרת מאוד. תוציא את הפורנו, הכל בסדר. היא הפרזנטורית של מיאמי, של דיוויד בקהאם, קבוצת כדורגל ב-MLS, שהיא פרזנטורית של כל מיני, אישיות מוכרת, עוקבים אחריה. הייתה תקופה בזה, מוסלמית, אסלאם, אתה מבין? וכמה כאלה אתה מכיר עוד? לא רק בזה, בכלל... אבל יצא נגד ישראל. ברור שהיא תצא נגד ישראל. אבל האסלאם, ברור היא לא סובלת אותם, אבל האסלאם מקבל אותה? היו אבל גם הרבה קולות, שאני שמח עליהם, היו גם הרבה קולות מתוך האסלאם שהיו בצד של ישראל לגמרי. בוא נפתיע אותך, אולי לא ראית, בגלל שכנראה אתה אומר לי, לא ראיתי את זה. הבן של זה שהקים את החמאס ברח לשמו? מכיר אותו, כן. הבן שלו. שמעתי, כן. כל מקום בעולם מגיע לרעיונות והוא פשוט תומך במדינת ישראל בצורה פסיכית. בן של, שהיה אמור להיות הממשיך של. מי זה סינואר? הוא היה צריך להיות הממשיך של. לך, וזה ילד שגדל בתוך הגדה הזאת. הוא גם כתב ספר. איך תסביר את זה? הוא הבין מה קורה. נכון. עכשיו אתה הולך לזה שפרי פלסטיין שאומרים לך, אתה אומר לו סטופ. למה? אין לו תשובה לתת לך. אין להם תשובה לתת לך. למה בעצם לשחרר את פלסטין? לאן לשחרר את פלסטין? שלך לאירופה, תשאל אותם, הם לא יודעים מה הם עושים. הם סתם עדר. אבל א' כן, ב' זה תהליך כפול, כי גם הם, אתה יודע, זה כמו אתה עכשיו על רוסיה וזה, אתה יודע בערך מה קורה, אתה לא בתוך כל ההיסטוריה שלהם וזה, ואתה יודע, לקחנו כברירת מחדל את הצד לא של רוסיה, אבל אתה לא באמת יודע מה קורה שם, אתה מבין? אותו דבר הם, כשהם מסתכלים לפה, הם ניזונים ממה שהחדשות אמרו להם, מי שרצה אולי ניסה עוד קצת ללמוד שזה 3%, אני זורק. אתה מבין? הם לא באמת יודעים, שכנעו אותם שאנחנו הכובשים, ואנחנו זה למרות שאנחנו לא שם כבר שנים, חוץ מעכשיו, שנכנסנו חזרה. אבל שכנעו אותם שאנחנו העם הכובש, ואנחנו זה, וזה גם מתלבש להם על כל ההיסטוריה הגזענית וזה. לא, את הסיבות של זה אני יודע, כאילו אני מודע להם ביותר, כאילו גם אם אני הייתי חי שמה, באירופה לצורך העניין, הייתי חושב על ישראל שהיא גם כובשת. כאילו לפי איך שמציירים את זה בתקשורת, ואיך שמראים את הדברים, ומבחינת אתה יודע, הם עושים את זה בצורה מאוד, כאילו, הדחיפה התקשורתית שלהם והתמיכה שיש להם מסביב, הכל מטוטף, תשמע, יושבים לך פה סתם לצורך, אל-ג'זירה. שונאים אותנו. אל-ג'זירה. הם מטיילים במדינת ישראל, צלמים שלהם. חופשיים, ומצלמים. קח צלמים ישראלים עכשיו, חדשות ערוץ 14, 13, 12, היינו נוח. שים אותם באיראן לעשות את זה. הורגים אותם מחר. למה? הם לא ייכנסו אפילו. למה אז? מי שואל אותך שאלה, תן לי תשובה. למה? כי אנחנו עם מוסרי? כי אנחנו עם מוסרי? כי אנחנו רוצים להצטייר בסדר בפני העולם?
כי אנחנו עם שלא נסכן, כן נסכן, אבל עד רמה מסוימת את האנשים שלנו, אתה יודע, אם אתה יודע שאתה שולח אותם למות, אתה לא תעשה את זה. איזה סיכון יש לך פה? מה, אם אתה שולח עיתונאי לאיראן, הוא לא יוצא משם. למה זה אמור להיות? אם עיתונאי, סבבה שלהם מותר לו להיכנס לכאן. אגב, שלחנו, אבל הוא היה צריך להצניע תצניע, אין מה לעשות. תשמע, בוא, תקשיב, אני רוצה לטוס חודש רביעי לדובאי. אני יודע שיש חוקים מסוימים שאני עוקב. זאת אומרת, אני שואל שאלות, מתעניין, למה? ברומא תהיה רומאי, אתה לא יכול לבוא עכשיו לעשות מה שבא לך, אני לא יכול להסתובב להם ברחוב בלי חולצה, כאילו אני בבוגרש או בתל אביב. נכון. אתה מסכים איתי? לגמרי. יש קודים. ועוד סיפור עם אתיופי שהיה בטורקיה, לקח גת, גת פה חוקי. הוא היה עם גת שם לא חוקי, סמים 4 שנים ישב, השתחרר לו מזמן, אתה שמעת על זה? יש חוקים, תעקוב אחריהם, אתה מבין? זה מדינת אסלאם, ויש להם את החוקים שלהם, אתה לא רוצה להיכנס לתוך הבלגן הזה שלהם. אז מן הסתם הם אומרים לי, תשמע, מותר רק ככה וככה וככה, אני אקח, אם לא מתאים לי להיות שם, אני לא אהיה שם. אני לא אלך לדובאי. אתה מבין את הכוונה? אבל דובאי זה דוגמה קלה יחסית. נתתי דוגמה, כי כולם... אבל תנסה, אתה יודע, תנסה להיכנס, כמו שאמרת, לאיראן, אתה בחוקים... קודם כל, אני לא אכנס לאיראן. שמראש לא רוצים אותך שם. אתה לא יכול להיכנס לאיראן, יש לך כל עוד, יש לך דרכון, זה אין לך דם, זה לא... זה אפילו לא רלוונטי לשיחה הזאת, כי באמת אנחנו לא יכולים, נתתי לך רק את הדוגמה של העיתונאים, שזה נשמע לי כנורמלי, ופשוט אני בא להגיד לך שברגע שאתה נותן לגיטימציה לכל מיני כאלה, אתה יודע, תקשורות זרות, לבוא ולהתחיל לשדר לך מפה ולצלם את זה, אז זה נשמע הרבה יותר אמין, אתה מבין? אם הם יקבלו תמונות מתוך אז זה ישאר פחות אמין, אבל כמה פעמים ביימו? איזה שחקנים. בסוף, גם לקחו דברים שקרו בסוריה. איזה שחקנים הם אבל. נכון. איזה פדיחות הם עושים. נכון. אתה מבין? ההוא שלוקחים אותו כאילו מת, פתאום יורים טיל, ההוא קופץ מהזה והולך. כאילו, ילד, צובעים אותו, בובה. אבל הבעיה שלי לא עם זה, כי בתור עם שבמלחמה אתה עושה כל מיני טקטיקות של הטעיה. הבעיה שלי עם הערוצים... אבל אני רואה אותם בתוך אנשים שהם עושים את זה. הבעיה שלי עם הערוצים של העולם המערבי, שלקחו את זה כאילו, אתה יודע, שידרו את זה כאילו face value מה שנקרא, כאילו, הם אמרו, אז זה מה שקרה. אבל בוא תשמע, הבעיה שלנו זה הערוצים שלנו. תסביר. התקשורת, כמו חדשות ערוץ 12, חדשות 13, כאלה שבאים, שומע, וכאילו מראים אשכרה שאנחנו לא בסדר, אתה מבין אותי? כל היום להתעסק בביבי לא בסדר, זה הפסדנו וזה על הראש שלך, קמפיינים שממומנים במיליונים, לא יודע מאיפה, זה גם צריך לעבור ועדת חקירה. שלטים באיילון עולים הרבה מאוד כסף. צריך לבדוק את הנושא הזה, מי מממן, מי עומד מאחורי. וכל הקטע של כל היום להתעסק בשמאל, ימין, רפורמה, ואתה יודע, להתעסק בטפל ולא בעיקר, והנה קיבלנו אותה, לצערי הרב. התקשורת הישראלית עוזרת הרבה, האינטרס של הפוליטיקאים הישראלים עוזרים הרבה. אנשים מוכנים למכור. התקשורת הישראלית, וזה גם יש את זה בהרבה מקומות אחרים בתקשורת. בסוף אנחנו פוגעים בהרשנים. יש לה איזשהו משהו מסר שהיא מעבירה, והיא מתקתקת אותו. המסר הוא רייטינג בסוף היום. תצפה בנו, לא אכפת להם מה המחיר. זה יותר מרייטינג, זה לא רק רייטינג, זה גם מסר מאוד ברור. אם התקשורת בחרה בשמאל, מסר למי? היא תתקתק לך רק את השמאל. מסר למי? מסר למי? היא בונה נרטיב. אני אתן לך דוגמה. אני בקורונה הפגנתי מול הבית של לפיד. הייתה הפגנה, לא שמענו על זה בתקשורת. העלימו אותה, היה שם מכת"זיות, היה שם אלימות משטרתית, היה שם, אתה יודע, ממש, נכנסו לנו בצורה, לא עשינו כלום. נכנסו לנו בצורה, היה איזה שלב שאתה יודע, באו משטרה, עשו חומה, והתחילו לדחוף אותנו. עכשיו אני אומר לשוטר, תגיד לי לאן ללכת, אני אלך, אין לי שום אינטרס לזה. לא מעניין אותו. לא מעניין, הוא דוחף אותך. כן? לא שמעת על זה מילה בתקשורת, זה נעלם, העלימו את זה, למה? כי זה היה בניגוד לנרטיב שהם רצו לייצר. אתה מבין? למה שתפגין נגד ביבי? הם רוצים שתפגין נגד ביבי, לא נגד לפיד. לא, אבל אז היה בקורונה, היה להם נרטיב מאוד מדויק לקורונה, והם לא נתנו לאף אחד לסטות ממנו. כן. אתה מבין? זה לא היה ביבי וזה היה יותר הקורונה. שוב, אני פחות רוצה להיכנס לפוליטיקה, כי היא מגעילה אותי, ואם הייתי אוהב אותה, הייתי בתוך הפוליטיקה, מבטיח לך. היא מגעילה אותי. זה להיות שקרן, נוכל, ולחשוב על האינטרס שלך, אני לא אוהב את זה. אני אומר, או שפשוט אנחנו גומרים את זה, או שגומרים אותנו בסוף, כי אתה יודע כמה זמן זה יכול להיות. הרי כרגע אתה נותן להם לגיטימציה, ואתה נותן להם יותר ביטחון, יותר כוח. מה שהקטנים האלה הצליחו לעשות, וואלה, תשמע איזה ביטחון זה נתן לחיזבאללה. שזה עם כוח יותר גדול, כוח רדואן, וצבא יותר גדול של 100 ומשהו אלף.
עם כלים הרבה יותר כבדים, עם מנהרות הרבה יותר מטורפות שמגיעות לך עד... ואל תתבלבל. יש להם מנהרות שמגיעות לך גם עד הקריות. לפי ככה מה שאני שומע מאנשים שהם מאוד בקיאים בנושא, כן? יש להם יכולות מטורפות אחרות לגמרי. אז אם פה נפלנו, תחשוב מה קורה פה. אז בוא, אני אספר לך סיפור. בימים של אחרי שהכל התחיל, אתה יודע, אנחנו פה דיינו עם חדירות וכל מיני דברים, ואני שומע, אתה יודע, קולות, נקרא לזה חפירה. עכשיו, אני יודע כמה זה הזוי שמעזה הגיעו לפה עם מנהרה. בסדר? אמרתי, אני שומע דברים. קשרתי למשטרה, הפנו אותי לעירייה, שהפנו אותי לזה, שהפנו אותי לזה, אף אחד לא מעניין. בצפון אותו דבר. תושבים תעבור פשוט ביוטיוב, יש ישן. תושבים משם מתלוננים שהם שומעים כל לילה חפירות מתחת לזה שלהם. מכונות חדירות. ובדקו את זה ואמרו שיש חפירות מתחת לאדמה. מי מתייחס לזה? מה זה בדקו את זה? כאילו, מערכת ביטחון, כן, גופים שנו, מומחים. גם פה אמרו שיש באזורים. בגדר היה, כן. גם היה אותו מצב. ידידי, הם חיים מתחת לאדמה עכשיו. יש להם עיר, ארץ מתחת לאדמה, זה לא עיר. כל עזה מתחת לאדמה, בנויה הרבה יותר יפה מלמעלה. למעלה זה ולמטה זה כל הזהב. פשוט. ולא עושים עם זה כלום. ואנחנו מוקפים. עזה, מצרים וירדן וסוריה ולבנון ויהודה ושומרון. חייב להגיד שמצרים וירדן מתנהגות יפה יחסית. מתנהגות יפה, אבל... אתה יודע מה, אפילו טורקיה עם כל הזה, היא יחסית מתנהגת יפה. תראה, לכל אחד יש את האינטרס שלו. בסדר, ברגע גם החיזבאללה, אנחנו במלחמה עם החיזבאללה. מה מספרים לך אבל בתכלס? הם יורים עלינו בלי סוף שם. מה מספרים לך בתכלס? מה מספרים לך? הם יורים, יש תגובה נקודתית. הם יורים, יש תגובה יותר חזקה. הם הפציצו ופגעו, נגיד באישה ותינוק, אז התגובה הייתה יותר חריפה. לא באמת מלחמה. אבל פה מספרים לך גם עוד סיפור. יש פה זהירות, יש פה זהירות, לא רוצים, הבנת? רוצים אחר כך. אני אסביר לך למה. זה האמירה לפחות. בדיוק. קודם כל חייב להיכנס שם, אין ברירה. נכון. אבל רוצים לנקות פה קודם. עכשיו, הם לא נותנים לנקות, זה המטרה שלהם, שלא יהיה פה ניקיון. להפריע לנו. בדיוק. עכשיו, ברגע שאתה תסתובב עליהם, סיפור אחר לגמרי, המלחמה הרבה יותר קשה, והיא בלתי נמנעת, היא תקרה. הנה, בפודקאסט הזה שלנו, אני אומר לך, היא תקרה עוד השנה. תראה, יש לך עוד פליטים. היא תקרה עוד השנה. יש לך עוד פליטים מהצפון, שנמצאים במרכז. ברור. אתה מבין, אין שם חיים כרגע. ברור, ברור. עד לא מזמן, כנסו מהאזור, מה? כאילו, קריית שמונה פונתה, אלה פונו, אלה פונים. מה אני אומר בשורה התחתונה, זה שהמלחמה הזאת היא בלתי נמנעת, ואני חושב שאנחנו הגענו לקצה. לסוף. זה ייפתח מול לבנון, וזה יהיה איראן, ומשם תבוא עלינו הגאולה בעזרת השם. איראן, אבל אתה צריך כבר שזה יותר גדול. איראן אתה חייב לסיים. לא, אבל איראן, בשביל להיכנס באיראן, אתה צריך שארצות הברית, ואולי גם אירופה, יהיו משוכנעות שהן גם רוצות את זה, כי לדעתי... למה המשחטות האמריקאיות פה? למה המשחטה הבריטית פה? ברור שבגלל זה. למה איראן לא מניפה? לא, אבל השאלה אם הם פה בשביל להגיד לאיראן, לנסות להגיד לאיראן, אל תיכנסו, לא. או שהם פה בשביל המהלך הבא. הפוך. כן, הדבר השני שאמרת, בוודאי. האינטרס של אירופה וארצות הברית זה לפרק את איראן עכשיו. למה? היא כבר עוד שנייה מתחמשת בנשק גרעיני. ואז מה? אני מדבר. שתוק. ככה הם, שתוק. תדבר, והם מוכר בגלוי. אנחנו רוצים את הנשק הגרעיני בשביל לחסל את ישראל וארצות הברית. אז מה ארצות הברית עושה? יש משפט של הנייה, ששאלו אותו פעם באיזה רעיון, אם היה לך נשק גרעיני, הוא אומר, מה היה לי, כבר הייתי רואה אותו. אסור להם. אז ניסו הרבה מאוד זמן להגיע למתווה, משא ומתן וכל מה שצריך מול איראן, הרי נכון? היו כמה מתווים התפרקו. עוד זה. כן, עם סנקציות. יש הסכם, בדיוק, סנקציות, הסכמים, מה שאתה לא רוצה. לא עבד. זהו, צריך לתת לילד את הסתירה. שתנער אותו. זאת אומרת... זה אבל החולשה של המערב. המהירות שהוא ייכנס למלחמה, לפעמים היא איטית מדי. תראה, יש הרבה מחשבה. עלות תועלת. רמת מוכנות. אימונים. מי הכוח שעומד ממולך?
אתה לא הולך להילחם עכשיו בחמאס קטן, אתה הולך להילחם פה עכשיו בטילים בסדר גודל של בניינים פה. השאלה אם אנחנו מוכנים מבחינת אמצעים טכנולוגיים לעצור את הדברים האלה. אני בטוח שכן, אבל כמה? תראה, אין ספק שיהיה פגיעה, גם בנו. בא לך, מה זה אין ספק? אנחנו כל כך קטנים, הטילים שלהם שמגיעים, תחשוב שזה בא מאיראן, תחשוב שזה בא מחיזבאללה, אוקיי, אתה לא יודע. יש להם, כמו שאתה אומר, מיליציות, יש להם בכל מיני. אם זה החות'ים שבא לך מדרום, אם זה החמאס אם יישאר, פחות הם מפחידים אותי, כן? החות'ים הפתיעו את כולם. הבנת? פתאום בא לך אזור אילת, מתחילים להשתמש בחץ וכאלה. חות'ים, איפה הם באו בכלל? אתה יכול להיות מופתע בהמשך. אתה תהיה מופתע. שנייה, זה גם פתאום אתה תוקף את איראן, אתה מתחיל איזה משהו, מי מתעוררת לך באינטרס שלה? פוליטי, כלכלי? רוסיה. מי עם רוסיה? סין. רוסיה התעוררה כבר ככה אתה עושה, והתעוררה וגם סין התעוררה, מה? אבל רוסיה, עם כל זה שהיא התעוררה, כאילו, היא יחסית הייתה שמרנית בה, היא כאילו הגיבה את מה שהיא צריכה. רוסיה כפרה עליך, יש לה את המלחמה שלה, יש לה את הבעיות שלה, היא מול אוקראינה. כן, אבל דווקא יכולנו להיות פתרון טוב בשבילה. אתה יודע, עם ההסתבכות באוקראינה, היינו יכולים להיות תירוץ מאוד טוב בשבילה להגיד, אנחנו עכשיו רוצים להתעסק בזה ולא באוקראינה. אבל טוב לה להתעסק באוקראינה. רוסיה מאוד חזקה. היא חטפה מאוד חזקה, אבל כלכלית. קבוצות הכדורגל לא משתתפות במפעלים אירופיים, לא הכדורסל. לא, אני חושב כלכלית. סנקציות מטורפות עשו עליהם. כלכלית בעיקר, המדינה כלכלית נכון. נמצאת במצב קשה. אבל יש שם מאפיונר. נכון, בסדר. אתה מבין את העניין? זאת אומרת, הכל שם זה דיקטטורה אמיתית. כן. רק הכסף שולט שם, שם יש, אין להם אמצע. שחור לבן, או עשירים או עניים. הכי פשוט. זה יותר מזה, זה נכון. שחור או לבן, פוטין אמר כן או פוטין אמר לא, זה כאילו אין... ובדיוק, כמו באיראן, אסור לך לדבר. שים לב, אנשי תקשורת נעלמים, זה נעלם, זה נעלם. מאפיה לגמרי, אחי, זה לא... אז אני אמרתי לך, בקטע של איראן, יש לך את סין, אתה יוצא פה מלחמת עולם, פשוט. פשוט. שפה זה מה שאמרתי על המערב, כי המערב יודע לאן זה מוביל, זאת אומרת, כולם יודעים לאן זה מוביל, המערב כל הזמן בהימנעות, אני לא רוצה את הדבר הזה, אף אחד לא רוצה. אבל לפעמים אתה לא תיכנס למלחמה עם זה, כי אתה מפחד מהתוצאה ההיא. נכון. ואז אתה בעצם נמצא באיזה מצב כזה שאתה גורר מלחמה לא נגמרת. כמה סבלנות היה לנו איתם? מה? כמה סבלנות היה לנו עם השכנים פה? עודף. עד שזה לא הגיע וזה השפיע על המדינה שלך מאוד חזק. בוודאי, אבל תראה, במרכז, רפורמה. בצפון, צ'יל. רגוע. פה, אכלתם את כל הזה. הזעקות היו פה? עזוב, אני לא מדבר אפילו ביטחונית. זה השפיע על המדינה שלך, על החינוך, על הכספים שיצאו, על התרבות שנשחקה, על האנשים שנשחקים. אתה מבין את זה? עוד לפני הביטחון בכלל. אתה מדבר על 7 באוקטובר, מה שקרה? לא, אני מדבר על כל התהליך הזה של שנים שאנחנו נמצאים באיזה מצב של מלחמה, לא מלחמה. גדלנו על זה שאנחנו לומדים עד גיל 18, בגיל 18 אנחנו הולכים לצבא, לשמור על המדינה, להגן על המדינה. שים לב, זה מוטמע בנו. היום נולדנו למלחמה. הדור הצעיר פחות, אבל בנו כן, נכון. חורה. אני דור שנולד למלחמה. תמיד, הנה גם עכשיו, הילדים שלי נולדו, יודעים מה הם הזעקות, יודעים? 18, הם יוצאים למלחמה. אתה מבין את העניין? בארצות הברית זה עבודה. נכון. פה זה שירות חובה. זו השוואה קשה. לא דיברתי על זה. אני מדבר בגדול, כאילו שים לב, אנחנו מדינה שהיא למודת מלחמות. אנחנו חיים על החרב. מה הבעיה שלנו? שהם נותנים לנו לחיות על החרב. אנחנו לא מחפשים להילחם. תשים לב. בסדר, אבל אין לך ברירה. זאת אומרת, אם השכן שלך, אתה יודע... אתה שומר על עצמך. אם השכן שלך כל היום... אתה חייב לשמור על עצמך. נכון. אבל ואין לנו מדינה אחרת, לאן תלך? אין לך לאן ללכת. אבל עוד פעם, זה משהו שתמיד יישאר. בגלל זה אי אפשר לעשות לזה סטופ. אתה יכול למנוע את הנשק הגרעיני, שזה באמת יחסל אותנו. אבל מעבר לזה, זה תמיד יהיה. אבל זה תמיד נשאר, מעבר למלחמה עצמה, זה תמיד היה אינטרס של כולם חוץ מהתושבים. זה אינטרס של השליטים שלנו, של ישראל. כל ההנהגה שהייתה, היה לה אינטרס שזה יישאר. למה? כי הם מתעסקים בזה, הם לא צריכים להתעסק במה שחשוב. נכון. ארצות הברית, זה נותן להם, כל פעם שהם מתעסקים בזה, זה נותן להם קרדיט. איראן מן הסתם. אתה מבין? כולם חוץ מהתושבים שבאמת גרים במקומות האלה, היה להם אינטרס שזה יישאר. עוד פעם, יש איזה משחק מטומטם שהוא מובל על ידי איראן. הבנת? תציקו להם.
תעשו להם, תציקו להם, והם ממומנים. ויש מנהרות, יש מעברים, רפיח, מה שאתה לא רוצה. יש גם הבדל במחשבה, אבל. כסף תמיד זורם שם. יש גם הבדל אבל במחשבה, כי מבחינת, לפחות איך שהם מציגים את זה, לא יודע, אבל מבחינתם, כל הרג של יהודי הוא הישג, אתה מבין? הם לא צריכים להרוג עכשיו את מדינת ישראל, הם ברגע שהם פגעו ביהודים, הם עשו את שלהם. המטרה הייתה פשוטה. להרוג את כל היהודים, בסדר? והנה, פלסטין, כבשו אותה. עכשיו בוא נגיד לך משהו, בוא נלך לאוגנדה. נגיד להם שלום, נצא שם את הדגל של ישראל. זהו. אתה מחזיר אותנו להרצל כאילו? עברנו, שמע טוב, הם יבואו לאוגנדה. מי השכנים לאוגנדה? הם יבואו מאוגנדה, אלה יבואו לאוגנדה. האישו פה זה לא מדינה, זה לא הקוביה הקטנטנה. יש להם את החוף הכי יפה. זה מלחמת דת. יש להם את החוף הכי יפה, אני טועה? אתה מכיר את חוף אשקלון? כן. מה זה חוף אשדוד? זה מלחמת דת. מה זה חוף תל אביב? בקושי יש חוף. מה אתם רוצים שם? מה זה חוף, כאילו חיפה או סבבה? מה זה? לעומת מה שיש לכם? יש פה מלחמת דת. עד שאתה לא מת, הם לא יעזבו אותך. וזה יימשך ככה כל החיים. אני אמשיך להניח תפילין, והוא ימשיך לנשק את הרצפה. לא נשתנה. ואנחנו לא נסכים אף פעם, אוקיי? אנחנו נאמין באותו אלוהים, שזה אחד, אללה שלהם, אלוהים אחד. הם מאמינים בנביא, אני מאמין באלוהים ישירות. לא מאמין במשה רבנו. הם גם מאמינים הם מאמינים במשה רבנו. אבל הם מאמינים באללה. זה כאילו שנאמין במשה רבנו. הבנת? משה רבנו אמר, משה רבנו אמר. אנחנו מאמינים באלוהים, אלוהים ציווה, אלוהים אמר. כן, אבל אתה כן נשען על, סתם ניקח את זה לרבי נחמן, בסדר? אין בעיה, אבל רבי נחמן מברסלב זה כאילו מישהו מאמין בדרך שלו, אבל זה לא הדת שלו, זאת אומרת, זה אלוהים. הוא אומר מה אלוהים אומר. זאת אומרת, אבל כולם חופפים אחד את השני, כולם אומרים את אותם דברים, רק בגישה אחרת. יש את הנחמנים יותר נחמד, אתה מבין, של המוזיקה והווייב ושמחה. את הנחמנים, יש את האלה יותר, את הברסלב שהם יותר רקע. כל אחד והסגנון, הלבוש, אתה לובש ג'ינס כזה, אני כזה. אוקיי? הלבוש הוא לא משנה, האמונה שלנו והדת שלנו זה מה שמשנה. ואני ואתה מאמינים באלוהים, אני ואתה מניחים את אותן תפילין באותה צורה, ואומרים את אותה תפילה. זאת אומרת, אין שוני. וגם הם אותו דבר. אבל הם פשוט מאמינים מוחמד מה אמר. לא מה אלוהים אמר. אז איך אתה רואה את, איך קוראים אותם, נטורי קרתא, נגיד, שיצאו נגדנו? לא יודע להסביר אותם בכלל. מה זה? נטורי קרתא זה החרדים האלה, שנגד מדינת ישראל. שהם כביכול יהודים. הם יהודים, כן. אבל הם נגד מדינת ישראל. הדגל הוא לא שלהם. לא, כי הם נגד המדינה. הדגל שלהם הוא הפלסטין. והם הפרי פלסטיין. הם פרי פלסטיין, אני לא יודע אם הם נשענים על הדגל הזה, הם פשוט נגד המדינה. אז הם מניפים אותו, שורפים דגל ישראל ומניפים את זה. כן. מה הם? הם נקראים בשפת התורה ערב רב. איך? ערב רב. אוקיי, תסביר. זה אלה שבתוך תוכך, וזה היהודים שבך, אבל זה אלה שמחפשים להחריב אותך. זאת אומרת, הם ימכרו אותך, הם... אלה רוצים להחריב את המדינה עצמה, את הדת ואת כל ה... אתה מבין אותי? הם לא רוצים להחריב את הדת, הם פשוט חושבים... תן להם הזדמנות ודלק, הם שורפים את כולנו. כן, אבל לא את הדת. הם מאמינים שאלוהים צריך לתת לנו את המדינה, ולא אנחנו היינו צריכים לבנות... הם, הנשים שלהם לא מניחות תפילין, אם אני לא טועה? הם מניחים תפילין. נשים. נשים, לא יודע. אני חושב שכן, באותו בית כנסת מניחות תפילין, נשים. לא חושב, לא יודע. נטולי קרתא, אם אני לא טועה. הם הרבה בעולם נטולי קרתא יותר. הם יותר בעולם, לא כן, בארץ. בארץ עוד נגיעה אולי, מהשערים ראיתי. אבל הם יותר בעולם. זה, לא יודע, זה קאט, מה, איך אני אסביר אותם? זה קאט, בדיוק כמו שאתה מדבר איתי עכשיו על האסלאם. האסלאם יש לה דת יפה מאוד, שתדע לך, דת של כבוד, דת של ערכים, דת של אמיתי. והאחרים לקחו את זה לכיוונים אחרים, הם הגיעו, כן הצליחו להגיע לסדר גודל. בוא תיקח את כל האסלאם בעולם. שונא אותך? האסלאם כאסלאם? מוסלמים בעולם, כך בעולם. רובם לא, רובם... שונא אותך? בעצם לא יודע אם להגיד רובם, אבל בוא נגיד בעולם, אלה שחיים בעולם המערבי לפחות, רובם... מבטיח לך שלא, כי הם חיים בעולם מתוקן, איך הוא אמר אז? אי אפשר לבוא, כן, למדינה שמנגבת חומוס עם תרבות של סושי, אוקיי? זה לא משפט דפוק, זה משפט גאוני. במזרח התיכון צריך לדעת להתנהג כמו במזרח התיכון. למה הם אומרים את זה, וזה פרסי, שפרס זה איראן.
המשפטים האלה שהוא אמר, והדברים האלה שבאו, זה לא בא מסתם מקום, אתה מבין? הוא עצמו אומר, אם הוא היה יועץ אסטרטגי לצבא ההגנה לישראל, משרד הביטחון וכל הדברים האלה, אני חושב שהיינו במקום הרבה יותר טוב. כי הוא בא ואומר לך, שומע, אתה לא יכול לבוא להתנהג איתם בצורה, הם אוהבים, מה זה הם אוהבים? הם מבינים רק באלימות. מה הכוונה? ביד קשה. אם הם זרקו עליך טיל, תפרק אותם, הוא אומר, ואז הם מבינים, מפחדים לך, לא מתעסקים איתך יותר. נכון, אבל כשאתה בתקשורת, לעומת כשאתה לוקח את ההחלטות, אתה במקום אחר. כמה אנשים צמחו מהתקשורת, או מכל מיני מקומות, ופתאום כשהם קיבלו להיות בממשלה, או ברשות הממשלה, אז פתאום השתנו האמירות, השתנו... קודם כל אין לך את יד חופשית, זה ברור. הוא רק אומר דברים שהם אמיתיים ונכונים. ועכשיו מזה תעשה מה שאתה רוצה. אני מבין מה שאתה אומר. בפועל, יש עובדות. העובדה היא פשוטה. תתנהג איתם ביד קשה, אתה תקבל שקט. כן. אבל דיברנו על זה קודם. אתה לא מנהל את עצמך, העולם מנהל אותך. הם יחליטו מתי מספיק, מתי זה לא מספיק. וזה הבאסה. והם יודעים, אתה חושב שהם יודעים שאנחנו במלחמת חורמה, זאת אומרת שכמו שאמרנו קודם, שאו שאתה מסיים את זה או שאכלת אותם? אם הם יודעים עכשיו? כן. מקבלי ההחלטות בארצות הברית, עכשיו יודעים, מתחשבים, זה מעניין אותם שהמצב הזה. אני אומר רק את דעתי, לא שאני יודע. אני חושב שהם יודעים שזה עד הסוף. כאילו, אם אתה מדבר איתי על סינואר, סינואר יודע שהוא ימות. הוא יודע שהמדינה לא תעצור. הוא נלחם... סינואר יודע שהוא ימות כבר עוד הרבה לפני זה. כן, אבל בואו, אם כרגע עושים הפסקת אש והסכם והכל, זהו, לא נוגעים בו. נכון? הוא יודע שזה עד הסוף. שלא יהיה חמאס. ואני חושב שגם ביבי יודע את זה, שאם יישאר החמאס, עושים את תפקידו. מבחינת אזרחי מדינת ישראל. כן. הוא כרגע, הם הגיעו למצב שהם מול ביבי כרגע, אתה מבין? ההסתכלות של ביבי לא מה ביידן יגיד או מה זה יגיד. זה לא מעניין. יש לו פה בוחרים. יש לו פה עם שתומך בו מאוד. אתה מבין? הוא לא יכול לחזב אותו. וצריך לנקות את החמאס. איך הם אמרו? הוא הקים אותם ב-2007, אז הוא ימחק אותם ב-2024. אין מה לעשות, מה יקום אחרי זה, הכל בסדר. אתה מבין? לא יודע, אבל הוא חייב למחוק. אתה מבין? לפחות את הראשים לנתק לגמרי, לנטרל, שלא יהיה קשר בין ארגון שנקרא חמאס, שהוא בסוף הפך להיות כבר... הפך להיות צבא רציני. הכל. כן. שיהיה הפרדה, חיזבאללה יהיה לבד וזה יהיה לבד, אנחנו נתעסק איתכם אחרי זה, חיזבאללה ולבנון. פה אבל בצד הזה הדרומי לא יהיה לנו זה, יהיה לנו שקט, זה ימשיך השטויות. אנחנו שוכחים את הג'יהאד האסלאמי וכל מיני עוד... יש לך מלא, מלא, מה? נכון, השאלה אם אתה מוריד את החמאס עכשיו ולא צומח לך, אתה מבין, אתה באיזשהו מאבק כזה אינסופי. שיצמח לך מה שאתה רוצה שיצמח לך. כרגע מה שצמח לך והתפתח לך שם זה סרטן מטורף. בוא ננטרל את המחלה. בסדר? תן לילד להבריא. אחרי זה נתחיל להתעסק, כן? בצורה הרבה יותר נקודתית, עם איזה עוד סרטן שרק התחיל תהליך של להתפרץ יותר קל להשתלט עליו. אתה מבין את הכוונה שלי? לא יכול לקום לצמוח לך ארגון בשנייה, כמו שקם. פה יש לנו סכנה אמיתית. אגב, הוא לא צמח בשנייה, הוא צמח בשנים. נכון. יש לך תל אביב. יש לך... עד חיפה הם מגיעים בטילים. פה. פעם הם היו יורים רפצבר, הם לא מגיעים אפילו לגדר. היום, תראה. פעם הם היו סכינים רק, אחרי זה, כן, נכון. אחת האמירות באוסלו הייתה, אל תיתנו להם רובים. אני לא שואל אותך באופן אישי, כן? שאלה מופנית כללי. לאן אתה רוצה להגיע? איתם. איתם? עד מתי? עד שיכבשו עד חיפה ויעשו את הלינצ'ים האלה, ואז אולי נתעורר, או לא יודע, אני כבר לא... אז אני אגיד לך אחרת. אני לא מעניין אותי הם, אני קודם דואג לביתי. שלא ייכנסו לפה, אחרי זה... שלא ייכנסו. זה שאתה דואג לביתך זה נחמד. אני חושב שהם ייכנסו, ביתך לא מוגן. נכון. אז... לראיה, הרי כל מה שאמרנו קודם שהם ידעו, היה להם מודיעין בדיוק איזה משפחה נמצאת איפה. זה גם עובדים שנכנסו כל הזמן מאז. הם חזרו עם מספרים, חזרו עם מפות של היישובים, הם חזרו עם כל המודיעין הזה. הכל מתוכנן. אבל תבין, מה שאני בא להגיד לך, איך שהשב"כ שלנו לא עולה על דבר כזה שהם כבר כל כך הרבה זמן מתכננים את זה. כאילו, איפה המשת"פים? איפה המודיעין? כל הסיפור. זה כאילו, לא יודע, משהו מסריח לי. ואני קטונתי, אני לא יכול, כאילו, זה לא... אני יודע שבסוף היום,
ביום מן הימים נדבר ואני אגיד לך, זוכר? קלטת? הנה בסוף זה מכר אותנו, זה מכר אותנו. יש שם דברים מוזרים, ראיתי סרטונים של ישראלים שמובילים את השיירות. את השערות שלהם? כן, לבושים בכחול, מדברים עברית, היו... אני בן אדם, אני חי את הקונספירציה, את האמת. אני עוד מאחורה, על כל העניין של הקורונה, ושמה זה, לאן זה השתלשל, ופה לאן זה הולך, וידעתי מלחימה, וכאילו סוג של... אני עוקב. אני אחרי לייבים ודברים מעניינים של אנשים שהם כן, אתה יודע, מדברים על השתלשלויות, מה הולך להיות, איך הולך להיות. הרי בתקופת הקורונה דובר על זה שהם עושים לנו חיסונים כדי לנסות לשלוט עלינו, עם מסכות בפה שנסתום, אתה לא יכול לצאת ואתה לא יכול להיכנס, ואתה לא יכול להיכנס למקומות אם אין לך תו ירוק. אני הלכתי לעשות משהו במשרד הרישוי, לא יכלתי להיכנס, תמיד דחו לי את זה, נהיה יותר מדי כדי לנסות לשלוט עליך, והיה את הדיבור הזה. היה אפילו דיבור על צמידים, שאתה נכנס כן. צ'יפים. כן. לא, עזוב, עוד לפני צ'יפים, אני זוכר, אני גם לא מחוסן. צמידים. היה איזה שלב שאמרו, אם אתה רוצה להיכנס לקניון נגיד, אתה צריך צמיד שאומר שאתה לא מחוסן. נכון. סוג של, כאילו, לקחו לנו את חופש הפעולה, לקחו לנו את הדמוקרטיה, זה כאילו נהיה דיקטטורה. כן. אם לא תתחסן, בזוג שלי שתהיה בריאה, הריון תאומים, עובדת רשות. סבבה, היא עובדת מדינה, ראשת ברשות לשיקום האסיר, עובדת סוציאלית, יצא לך גם לראות אותה. תחשוב, הריון תאומים, בעבודה אומרים לה, אי אפשר להגיע לעבודה אם את לא עושה חיסונים. תשמע, אז מה אומרים לך? משחקים לך כבר על האוכל, על הבית, אתה מבין? כאילו, אז מה, על העיקרון שלך, תגיד, לא הולך, יושב פה, איפה כבר כסף? אם תביאו לי את הזכות בחירה, תקשיב, אם אתה מחוסן, אתה יכול לבוא לעבודה, הכל שגרה. אם אתה לא מחוסן, אתה יושב בבית, אתה לא יכול להגיע לעבודה. אבל, משכורת משולמת ככה או ככה. פייר? כן, אבל זה לא מה שהם עשו. אבל זה פייר, יש לי זכות בחירה. ברגע שאמרו לי, אם אתה לא בא, אז אתה לא מקבל. מה היא עשתה בסוף? היא עשתה 2 חיסונים. אני התמודדתי עם זה. להשלכות, למה שקרה, לתופעות לוואי. כאילו... אז אני גם הייתי בנקודה דומה. בסוף לא הגעתי ממש לנקודה הזאת. אבל אני כן עובד הרבה עם משרדים ממשלתיים בצילום, והיה נקודה שזה היה איזשהו איום כזה, יכול להיות שיגידו לי אתה או מתחסן או לא, או שאתה לא יכול לעבוד איתה. כן. ההבדל הוא שאני לא עם משפחה, ואני, אתה יודע, אם אני עכשיו צריך לשרוד איזו תקופה קשה של זה, אז יותר קל לי להתמודד. כן. אבל כן, עשו לנו שם, גם על זה עוד צריך להיות איזו חקירה רצינית. דיקטטורה אני קורא לזה. אבל יותר מזה, גם עכשיו, זאת אומרת, עכשיו אנחנו כאילו עסוקים במלחמה, אבל בואו ניקח את התקופה של בין לבין. גם אירופה, גם ארצות הברית, יש התעוררות של התושבים, של חבר'ה, מה עשיתם לנו? ופה עדיין מוכרים לך את זה. הרי דיברו על המפונים ששמו אותם באילת, שהם צריכים להתחסן, כי הם כולם בבית מלון אחד, ואולי הם ידביקו אחד את השני. תגיד. אתה מבין? כאילו, אצלנו אנחנו מאוד בזה הזיה, כאילו הכל היה בסדר בקורונה. אתה אולי לא רואה את הכלוב שמעליך, אבל אנחנו המעבדה של העולם. לגמרי, אתה... אף אחד לא עשה חיסונים בעולם, על מה אתה מדבר? לא, ישראל, חיסונים, אבל לא בכפייה כזאת. שנייה, בהתחלה, ישראל היא כל כך מיוחדת, כל כך מתוקה, שכל העולם מת עליה, שהוא אומר, אתם תקבלו את החיסונים הראשונים, שלא תמותו, שכל העולם ימות, קודם כל אתם. הגענו למצב שישראל הפכה להיות מעבדת הניסויים של פייזר ושל... אבל זה היה התנדבות שלנו. איך קוראים להם לשניים? מודרנה? לא יודע איך הם נקראים בכלל. איך הפכנו להיות שפני ניסיון? BBEV השיג, ההתגאות הזאת והגאווה הזאת של הבאתי ודיברתי עם המנכ"ל הזה ועשיתי, לא, עצור רגע. ארצות הברית צריך לקבל את זה ראשונה. אם בכסף עסקינן, אחי. אם בקשרים ובקומבינות עסקינן, אמת? רוסיה, סין, יש כל כך הרבה לפניך, למה ישראל? אני אגיד לך. שפני ניסיונות. א', שפני ניסיונות, ב', מבחינת מודרנה וכל החברות שמייצרות את הזה, המערכת בריאות של ישראל היא הרבה יותר קל לעקוב אחריה, הכל מתועד. אין לך את זה כמו זה. יהודים חכמים, יהודים מצליחנים, יהודים לא פריירים, יהודים תמיד מנהלים. אז למה? גם... אז 70% מהחברה שלך לקחה את החיסון. אומר לך. גם שיהודי הוא לא מנהל, שתשים יהודי בחו"ל, סתם בצרפת, זרוק אותו במקום, הוא יהיה מנהל. יש בנו איזו עילה של תמיד להיות המובילים. תשים לב לזה. ואני לא מדבר ישראלי, יהודי מול יהודי. מדבר איתך יהודי מול מוסלמים או נוצרים, או לא משנה. והם אמרו לעצמם, אם נצליח להשתיק את היהודים, נעשה עליהם שליטה, זה כבר יהיה כאן. כי בסין, ראית, עשו להם ככה, הם
בסין מה שעשו להם גם הרגו אותם, הרגו גם בסין אנשים. אתה אומר כאילו נתנו את החיסון בשביל להשיג שליטה? כן. אם אפשר לשלוט על הישראלים, על היהודים, אז אפשר לשלוט על כל העולם. יש פה עניין של התארגנות של ממשלה עולמית. שמע, יש עוד דיבורים. נכון, יש את הדיבור על זה. לא ממציא. יש גם, תשמע, ליצור ממשלה עולמית תחת כסף אחד. יש גם דברים מאוד נכון? קונקרטיים בזה. כל ההתנהלות של ארגון הבריאות העולמי, הם מעבירים חוזים בין המדינות, אני שמח להגיד שבישראל דווקא מתנגדים לזה. אבל העבירו חוזים למדינות, במקרה של מגפה, הם מקבלים את השליטה. מי? הארגון הבריאות ארגון העולמי? הבריאות העולמי. ומי עומד בראשו? עכשיו, לפני זה, מי מגדיר מה זה מגפה? ארגון הבריאות העולמי. אוקיי. אתה מבין? הם מגדירים מה זה מגפה, והם מקבלים את השליטה במגפה. אוקיי, כאילו כל ההחלטה שלהם אנחנו מיישמים. בדיוק. אז שתבין, מי עומד מאחורי הארגון הזה? מי התורם הגדול? מי? ביל גייטס. גייטס, כן. כן. יש פה איזה, לא יודע, משהו, דברים לא נכון, מסתכלים, מבין את הראש שלי? אני מכיר את הקונספירציה. דברים לא מתחברים לי, ובאמת הייתי על זה לגמרי. ומה עוד יש לנו? גם ביל גייטס מאוד מושקע בכל מה שקשור בתזונה כן. בתרופות, בזה. כן. יש את הקטע, עכשיו מה זה מגפה? הרי איידס, זה מומצא, מה זה? זה מהונדס. מהונדס. זה כאילו, זה לא הטבע נתן לנו את האיידס. זה אנשים פשוט האמירה היא שכן. עשו את המחלה, יצרו את המחלה. היו הרבה מחלות שיצרו אותם, שיש עליהם כבר חקירות ויש עליהם תשובות. זה בעזרת כוח אדם בלבד. מה האינטרס? אתה יודע מה האינטרס? תראה, שם גם היה אינטרס פוליטי של נגד ההומואים. כסף. לא, היה גם עוד משהו. כסף. תמיד זה בסופו של דבר כסף. כסף, מי מרוויח? לא. כל המפעלים של התרופות. לא, אבל זה שני דברים תמיד. כסף ושליטה. כסף ואו שליטה. אתה מבין? שם אני חושב שזה היה יותר עניין של שליטה, פחות כסף. היה? הרי זה התחיל באפריקה, מה הקשר כסף? לא, אבל שליטה. כשזה הגיע לארצות הברית. כי ארצות הברית... טוב, אני עכשיו מבלבל דברים. הכווינו את זה שזה יגיע לכל העולם שזה יתפזר, הרי רצו תרופות, רצו כסף, רצו זה. אז אתה אומר לי, ארגון הבריאות העולמי. הוא היה קיים אז? אני לא יודע. לא יודע, אבל זה ארגון לא אמין. אני חושב שאנחנו צריכים להתבסס על עצמנו. לדאוג לעצמנו. בעקבות הקורונה אנחנו יודעים טוב מאוד, שמי שעקב הוא יודע טוב מאוד שזה לא אמין. אז בגלל זה אמרתי, אנחנו צריכים לסגור את העניין הבריאות שלנו פה אצלנו. אנחנו צריכים לקבל את ההחלטות לגבי המדינה שלנו.